Parashat Bo, Sefer Shemot, Perek Yud. Vayomer Adonai el Moshe Bo el Paro, ki ani ichbatti et libbo ve et lev avadav, lema'an shiti ototai elle bekirbo, ulema'an tesaper beozne vincha, uven vincha, et asher hitallalti bemitzrayim, ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעו ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפני, שלח עמי ויעבדוני, כי אם מאן אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר ארבה בגבוליך, וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ, ואכל את יתר הפלטה הנשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ומלאו בתיך ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך, מיום היותם על האדמה, עד היום הזה, ויפן ויצא מעם פרעו. ויאמרו עבדי פרעו אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים? ויושב את משה ואת אהרון אל פרעו, ויאמר עליהם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים? ויאמר משה, בנערינו ובזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, בצוננו ובבקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. ויאמר עליהם, יהי כן אדוני עמכם, כאשר אשלח אתכם ואת טפכם, ראו כי רעה נגד פניכם. לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מאת פני פרעו. ויאמר אדוני אל משה, נטה ידך על ארץ מצרים בארבה, ויעל על ארץ מצרים, ויאכל את כל עשב הארץ, את כל אשר השאיר הברד. וית משה את מטהו על ארץ מצרים, ואדוני נהג רוח קדים בארץ, כל היום ההוא וכל הלילה. הבוקר היה, ורוח הקדים נשא את הארבה, ויעל הארבה על כל ארץ מצרים, וינח בכל גבול מצרים, כבד מאוד, לפניו לא היה כן ארבה כמוהו, ואחריו לא יהיה כן. ויחס את עין כל הארץ, ותחשך הארץ, ויוכל את כל עשב הארץ, ואת כל פרי העץ, אשר הותיר הברד ולא נותר כל ירק בעץ ובעשב השדה בכל ארץ מצרים. וימהר פרעו לקרוא למשה ולהרון ויומר, חטאתי לאדוני אלוהיכם ולכם, ועתה שנה חטאתי אך הפעם, והעתירו לאדוני אלוהיכם, ויסר מעלי רק את המוות הזה. ויצא מעם פרעו ויעתר אל אדוני, ויהפוך אדוני רוח ים חזק מאוד, ויישא את הארבה ויתקעהו ים מסוף, לא נשאר ארבה אחד בכל גבול מצרים, ויחזק אדוני את לב פרעו ולא שילח את בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, נטה ידך על השמיים והיא חושך, על ארץ מצרים וימש חושך. ויית משה את ידו על השמיים, ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים שלושת ימים. לא ראו איש את אחיו, ולא קמו איש מתחתיו שלושת ימים, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ויקרא פרעו אל משה ויאמר, לכו עבדו את אדוני, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם טפכם ילך עמכם. ויאמר משה,
גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו לאדוני אלוהינו, וגם מקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה, כי ממנו ניקח לעבוד את אדוני אלוהינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את אדוני עד בואנו שמה. ויחזק אדוני את לב פרעו ולא אבא לשלחם. ויאמר לו פרעו, לך מעלי, הישמר לך אל תוסף ראות פניי, כי ביום ראותך פניי תמות. ויאמר משה, כן דיברת, לא אוסיף עוד ראות פניך.